שלום לכולם, שמי רועי מצוות התמיכה של וטיל להגשת תוכנית איסר ב... בתוכנת V-Pilot אנחנו נכנסנו פה על הכפתור של הפלייט פלן לאחר שלחצתם על כפתור ה פלן, אני פתח לכם החלון הזה Departure Airport, השדה שאתם ממריאים ממנו Destination Airport, השדה שאתם נוחתים Alternate Airport, שדה חלופי Departure Time בזולו, השעה שאתם ממריאים time end road, זמן משוער שתהיו באוויר. פיול available זה את זמן הטיסה שיש לנו מספיק דלק אליו. קרוספיד זה מהירות שיעוט משוערת. קרוס אלטיטיוד זה גובה שיעוט משוער. פה בעצם אתם מכניסים את הרות, את הנתיב טיסה, את הרימרקס, אם יש לכם פרטים או משהו חשוב להגיד לפקח, וזהו. תודה רבה שצפיתם.